כמה שיותר קרוב לזמן. אני אתחיל רגע להציג את עצמי, שמי זאב לוי, אני מנהל את האגף לקשרים בינלאומיים מסך החוץ בלשכת המסחר. קודם כל אני רוצה לברך את כולכם על כך שהגעתם לכאן היום. אני יודע שזה לא פשוט להגיע לכאן עם כל מאמצי החנייה ובאזור הזה. אני מעריך את זה ואני מקווה מאוד שהאירוע היום יצדיק את ההגעה שלכם. יש לנו אירוע מאוד מעניין שבו אנחנו בראש ובראשונה נציג פלטפורמה אינטרנטית שבעצם מאורגנת ובנויה על ידי ארגון הסחר ההונגקונגי HKTDC, שאתם תכף תשמעו עליו, הנציגים הישראלים שלו יציגו את עצמם מיד. ולאחר מכן אנחנו ניתן איזושהי שורה של הרצאות קצרות אך ממוקדות ומאוד רלוונטיות לקהל הזה, שנוגעות קצת ללוגיסטיקה ביבוא מסין, אבל להיבטים מעשיים ולכל ההיבטים המשפטיים או היבטי הסחר, היבטים שקשורים לאיך עושים רכש בטוח מסין. עכשיו אני רק אגיד קצת על הרקע של המפגש הזה היום. הסיבה שאנחנו עושים את זה מעבר לשותפות המאוד טובה והחברות שלנו עם HKTDC, שזה ארגון מצוין ששווה שכולכם תכירו אותו, הסיבה שאנחנו עושים את הדבר הזה זה מכיוון שיש צורך אמיתי בקרב יבואנים ישראלים בכל הנושאים שהם, בכל האתגרים שלהם מול היבוא מסין. עכשיו אם אנחנו רוצים למפות רגע את הנושא של מה האתגרים ביבוא מסין, אם ככה, לפחות שאנחנו מזהים אותם בלשכת המסחר, אז אנחנו מזהים שלושה אתגרים מרכזיים. האחד זה האיתור ספקים, השני זה בעצם האיתור ספקים או איתור יצרנים המיימנים, והאתגר השלישי, וזה כבר קורה אחרי שהשניים הראשונים לא הצליחו, זה כל הנושא הזה של הסכסוכים עם הספק הסיני, או בעיות שקורות, או תקלות, או שלחתי כסף לא קרה, כל מיני עוקצים כאלה ואחרים. בהרבה מאוד מקרים זה לא עניין של עוקצים דווקא, זאת אומרת זה לא דווקא עניין של נוכלות, זה פשוט עניין של חוסר, של עבודה לפעמים לא נכונה, או דברים שאנחנו לפעמים קוראים להם איזשהו סוג של אי הגינות מסחרית, או איזושהי התנהלות לא טובה, או מהצד הסיני או מהצד הישראלי. ובתוך כך מה שחשוב לנו כלשכת המסחר זה לתת כלים ליבואנים, לאותו ציבור שאנחנו מייצגים, כדי שהם יוכלו להתמודד עם שלושת הבעיות האלה ושלושת האתגרים האלה. ואחד הדברים שאנחנו עושים את זה, זה על ידי כך שאנחנו מסייעים בעזרת הרשת הענפה שיש לנו של עם לשכות המסחר הסיניות, באיתור ספקים מהימנים, ואיתור לא דרך דאטאות או רשימות ככה קרות, אלא על ידי בעצם אפיון מאוד ממוקד, מאוד ברור של הצרכים, איזה סוג של ספק אתם צריכים, איזה סוג של יצרן אתם צריכים. אני לא מדבר פה על מוצרים בודדים, אני מדבר פה על יצרנים. ובעצם יצירת קשר עם אנשי הקשר שלנו, ואנחנו בעצם בקשר עם איגוד לשכות, עם המקבילים שלנו בסיני, זה איגוד לשכות המסחר הסיני, ושלא יש בעצם סניפים בכל רחבי סין, גם ברמת הפרובינציה וגם ברמת הערים. זה יכול להיות בגואנג'ו, וזה יכול להיות בשנג'ן, וזה יכול להיות בבייג'ין ושנגחאי ובמקומות אחרים, ודרכם אנחנו בעצם מנסים לאתר את אותם ספקים. אחד מהדרכים, ופה אנחנו תכף אנחנו נגיע, אנחנו שמים פה את הונג קונג תחת סין כמובן, אבל אחד הדרכים הטובות בעצם להתחיל יבוא מסין זה לעשות את זה דרך הונג קונג. אנחנו תכף נלמד על זה, אנחנו נבין מה היתרונות של לעבוד דרך הונג קונג, אנחנו נבין מהם התערוכות שיש בהונג קונג ששווה לנסוע אליהם, כי אני מניח שכולם פה מכירים את קנטון. סתם בשביל שככה נתחיל להכיר אחד את השני ברמת יד, מי כבר היה בסין פה פעם? אז הרוב האנשים פה היו בסין, ומי מייבא כיום מסין? אוקיי, מי רוצה להתחיל לייבא מסין? אוקיי, אז בהחלט זה מאוד רלוונטי עבור אלו שמעוניינים להתחיל, או אלו שגם עובדים בסין, להכיר גם כן את הצד של הונג קונג, להכיר את התערוכות שנמצאות שם, וכמובן פלטפורמה אינטרנטית שאני כהכנה לאירוע הזה יצא לי לעבוד עליה, ואני אומר לכם באמת משהו מאוד מיוחד שמאפשר בעצם, שמאפשרת ליבואנים שרוצים להתחיל עכשיו פעילות מול סין, מול הונג קונג,
להתחיל לעבוד בצורה שהיא קצת יותר בטוחה, קצת יותר זהירה, וככה לבחון את השוק ולהתחיל להכיר ספקים שברוב המוחלט של המקרים הם ספקים שנעשה עליהם איזשהו סוג של בטינג על ידי ארגון ההונקונגי. אבל אני אשאיר את כל הדבר הזה ל-HKTC, לנציגים, ואולי בנקודה הזאת אני גם ארצה להגיד להם תודה על השיתוף פעולה. אז אני באמת רוצה להגיד לרוני וולף, מנכ"ל וולף תקשורת ונציגו הרשמי של ארגון HKTC, וכמובן לגלית זהבי, מנהלת המשרד של ארגון HKTC בישראל. תודה לשניכם על, על הידידות ועל החברות, ועל זה ככה שאתם הולכים מזמנכם להציג את הדברים כאן, וכמובן לכל הצוות שארגן את כל הדברים האלה. עוד אדם מאוד חשוב שיושב כאן זה תומר. תומר, אולי יגיד תקום שכולם יראו אתכם. זה תומר היבי, הוא עובד איתי, והוא אחראי על שווקי אסיה, לא רק על סין. ותומר, לשירותכם. אז אתם מוזמנים לגשת לתומר ולעזר בו ולשאול אותו איך הלשכה יכולה לתרום לכם. אני לא אדבר יותר על הלשכה, אנחנו רוצים להתחיל ישר את החלק הראשון בהצגת הפלטפורמה. אני רק אגיד כמה דברים לגבי סין. לאלו מכם שלא יודעים עדיין, ישראל וסין במגעים, אני רוצה להגיד מתקדמים, אבל במגעים לחתימת הסכם סחר בין שתי המדינות. הם בעצם החלו במרץ 2016, הם צפויים להימשך מספר שנים. יש איזושהי דחיפה משתי הממשלות, כפי שאתם יודעים, ראש הממשלה שלנו ביקר שם כמה פעמים, הוא היה שם ממש לאחרונה. יש איזושהי הבנה משתי הממשלות שרוצים לקדם את הסחר. ובהסכם הזה גם כן הוא צפוי לכלול הסרת מכסים וחסמי סחר על יבוא וייצוא של חלק סחורות ושירותים רבים בין המדינות. היה גם איזשהו שולחנות עגולות של התייעצות עם התעשייה ועם היבואנים. אנחנו גם פרסמנו את זה, נראה שגם חלקכם היו פה. אנחנו רוצים גם כן במעבר אחר להשתמש באירוע הזה כאפשרות עבורכם גם כן לייצר נטוורקינג ביניכם. יש פה חברות שמתמחות ביבוא וברכש ועוזרות גם כן בפלטפורמות אינטרנטיות, אז שווה מאוד אחר כך שאתם תואמים או מתכבדים מהכיבוד המאוד טעים הזה כאן שהובא אלינו באדיבות ה-HKTC, גם כן לעשות נטוורקינג ולהחליף כרטיסי ביקור. אז without further ado, אני הייתי רוצה להזמין את רוני וולף לשאת דברים ולספר קצת על HKTC ולהמשיך מפה. תודה רבה. תודה רבה. אחר הצהריים טובים. תודה לתומר באמת, ללשכת המסחר, זאב, אתם פשוט אלופים. אנחנו רואים את זה כבר לאורך התקופה שאנחנו עובדים ביחד. הדדיקציה, הרצינות, תמיד ממקום טוב וגם מזל טוב. הבחור מתארס. עכשיו זה איפה הכל בחיים, חוץ מאבא. אז כל הכבוד, שיהיה לך הרבה. שיהיה לכם. חבר'ה, כמה מילים על HKTC. אנחנו, אני בעצם מנכ"ל של וולף תקשורת, שזה משרד שמוקם בתל אביב, שקיבל לפני 3 שנים נציגות של Hong Kong Trade Development Council, שזה בעצם גוף סיני ממשלתי תחת המטריה הסינית הגדולה. זה גוף שמייצג את כל הסחר הבינלאומי של הונג קונג. כפי שאתם יודעים, הונג קונג, מקום קצת הקטי, עד לפני 20 שנה הונג קונג הייתה בריטית, 100 שנה היא הייתה בריטית, רגולציה, מערכת משפט, מערכת סחר, שפה, ולפני 20 שנה היא הוחזרה לסינים, מה שגרם שם, כל מיני טלטלות קטנות וגדולות יותר, אבל בסופו של דבר סין החליטה לשמור על הונג קונג כאוטונומיה כלכלית. ובמסגרת זו, כהונג קונג גייט טו דה לצ'יינה, היא פיתחה מערכות שיווק וסחר משלה כדי לחבר את המערב אליה ודרכה לסין. ואנחנו בעצם, אותו גוף HKTC החליט לפרוס את כנפיו לעוד מדינות ברחבי העולם, כולל ישראל, שבעצם המערכת יחסים הזו החלה לפני 3 שנים. בגדול, HKTC, אני לא זוכר מה שכתוב, מוסד ארגון סטטוטורי, נוסדה לפני 50 שנה בערך, 46 נציגויות ברחבי העולם, ובעיקר עם כובד משקל בפריסה מאוד חזקה בסין.
היא בעצם הייתה בעבר מרכז שעסק בקידום הסחר של הונג קונג באמצעות תערוכות וכנסים. עם הזמן הונג קונג, בעיקר בגלל המערכת המשפט, הבינלאומיות של הרגולציה והאנגלית, הפכה להיות צינור מאוד חשוב לחברות ופרטיים מהעולם להגיד, חבר'ה, נוח לנו לעבור דרך הונג קונג בגלל הנגישות והמערכת המערבית יחסית, אוקיי? היו כאלה שלעבוד ישירות מול סין הייתה להם קצת בעיה. למרות שסין עושה מאמצים לשנות את התדמית הזאת יותר מערבית, יש מקומות באמת שהמערכות נגישות יותר ויותר, כולל האנשים שמנהלים את המערכות האלה, ועדיין הונג קונג נשענת פה על הריטג' מאוד חזק של מערביות בריטית. נעבור לשקף הבא. לגבי התערוכות והאירועים ש-HKTTC עושה בהונג קונג, גלית, שמנהלת את הפעילות בארץ, היא קצת תרחיב בהמשך, לפני שהיא תדבר ספציפית על האתר שאנחנו מדברים עליו, אבל הפעילות החשובה ביותר של HKTTC היום זה להיות בעצם ההאב הטכנולוגי של הפרויקט הסיני שנקרא דרך המשי, חידוש דרך המשי, זה נקרא Belt and Road. יש את הפרויקט הענק של סין שהולכים להשקיע שם סכום של כ-40 מיליארד דולר. זה 65 מדינות בתוואי שיחוברו יבשתית, ימית, אווירית. זה דבר שיתחיל מסין וילך all the way לאפריקה ואירופה. אגב, ישראל היא חלק מהפרויקט של חידוש דרך המשי. פתיחת הקו של קטאי לפני 4 חודשים, חצי שנה, זה חלק מזה. בניית הנמלים החדשים, ואולי אפילו המסילת רכבת שתהיה בין אילת לאשדוד כאלטרנטיבה לתעלת סואץ, היא גם חלק מהפרויקט הזה. כלומר, הדברים האלה באופק, בדרך, בתכנון, וזה הולך להיות מעניין. הרבה תקציבים, הונג קונג לקחה על עצמה את כל הנושא הטכנולוגי. כלומר, מה הם מחפשים בעיקר בישראל? את הפתרונות התקשורתיים, הטכנולוגיים, הירוקים, כל מה שקשור. כמובן, אנחנו עדיין מוערכים מאוד כמדינת הסטארט-אפ, ואנחנו זוכים על כך בהרבה נקודות. התערוכות של HKTTC עוסקות החל מנושא של מנושאים טכנולוגיים, הם נוגעים גם בסטארט-אפים, אבל גם מה שנקרא בנושא של אלקטרוניקה ושעונים וצעצועים וכלי בית, והתערוכות האלה קורות לאורך השנה. אנחנו מגלים שיותר ויותר ישראלים פרטיים וחברות, הרבה חברות קטנות ויבואנים קטנים, מגיעים לשם כדי גם לגעת במוצר, אבל בעיקר כדי ליצור אינגייג'מנט עם כל מיני ספקים וחברות שמחפשים פרטנרים. התערוכות האלה חשובות, מגיעים אליהם בעצם נציגים, מנהלים וכו' וכו' מכל העולם, והרבה מאוד מסין. הסינים אוהבים לבוא לתערוכות בהונג קונג. תודה. אוקיי, עכשיו בעצם כגוף שמאגד את כל הייצוא של הונג קונג, HKTTC לקחה על עצמה לבנות פלטפורמה דיגיטלית שתהיה אלטרנטיבה בוא נגיד, לאתרי הקניות הצרכניים שאנחנו כולנו מכירים את אליבאבא, אנחנו מכירים את אמזון וכו' וכו'. הם החליטו לבנות פלטפורמה שתדבר ליבואנים שרוצים תו תקן, אחריות של HKTTC, שאתה תדע מה אתה קונה, וכמות מוגבלת של מוצרים למטה ולמעלה, כי לא כולם רוצים לקנות בעשרות או מאות אלפים, ואתה גם לא תקנה מוצר אחד. הפלטפורמה הזאת, שהיא מאוד ידידותית, תכף גלית תסביר, תספר, נועדה לאנשים שרוצים להזמין במאות או באלפים בודדים, ובעיקר להיות בטוחים שהם קונים ממקור שאפשר לסמוך עליו. יש עם מי לדבר, יש בנצ'מארק, זה בנצ'מארק מוגדר, HKTTC לא יכולה להרשות לעצמה שיש שם איזה חפר שימכור מוצר שיתפרק. אני חושב שזה הבסיס של העניין הזה. אוקיי, בסדר, אם יש רק שאלות כלליות, אם לא, אני גלית, את מוזמנת, גלית זהב, בבקשה. תודה רבה. טוב,
צהריים טובים, באמת המון תודה למי שהגיע היום. אני מקווה שהדברים שנספר לכם היום קצת יחדשו לכם דברים, ואני מאוד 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 מקווה שיעזרו לכם. אז בנוסף למה שרוני כרגע הציג, תראו, הרבה מכם ביקרתם כבר בתערוכות של HKTDC בהונג קונג, חלקכם עשיתם כבר עסקים, אז אולי אני לא מחדשת בהיבט הזה. HKTDC פועלת כבר 50 שנה, והיא מומחית לכל הנושא של חיבור ספקים ויבואנים מכל העולם. אבל בשנים האחרונות הם הבינו את הצורך ההולך וגובר בעצם להיכנס לאינטרנט, ולפעמים לחסוך את הנסיעה הזו ליבואן, לסין, כדי לחפש ספק אמין או ספק שהם רוצים להתנסות במוצרים שלו. אני רוצה להתחיל בסרטון קצר. As a buyer, it is my job to source different products from around the world. It is challenging to find an order quantity that meets my needs. A minimum order quantity of 50,000? Too many for me. 20,000? Still too many. From 5 and up? Perfect. In the small order zone, there are quality products and bestsellers that I can buy instantly on the screen. Minimum order of 5 pieces up is great, so I can test the market without making a huge investment. Payment at the zone is secure and easy with PayPal. And I enjoy the full benefit of PayPal's buyer protection. Once I place an order, I can choose from a variety of reliable shipping methods. HKTDC Small Order Zone. Secure payment. Worldwide delivery. Place your order now on www.hktdc.com/so. אוקיי, אז כמה נקודות על הפלטפורמה החדשה. אז קודם כל, הפלטפורמה אומנם נוסדה ב-2012, אבל בשנה וחצי האחרונה היא ממש קיבלה דחיפה מאוד גדולה מ-HKTDC, מהמטה, והיום נמצאים למעלה מ-100,000 מוצרים באתר הזה, מכל מיני נושאים, מכל מיני קטגוריות. אני אחר כך גם מראה לכם את האתר עצמו, אם תומר ירשה לי 5 דקות להדרכה קצרה אחר כך. והמטרה היא בעצם לקנות מספק שהוא מאמן ואמין. הוא עבר וריפיקציה על ידי HKTDC בהונג קונג, ולפעמים, כמו שאתם יודעים, אין לכם צורך לקנות בכמויות גדולות. לפעמים אתם רוצים לנסות מוצר בשוק ואתם לא רוצים מלאי עודף, ואתם בכלל, אתם בעצמכם רוצים להתנסות במוצר. אז יש את האפשרות פה לקנות מ-5 עד 1,000 מוצרים, וכל הפלטפורמה הזו מאובטחת על ידי פייפל. עוד מעט אני גם אדבר על הפייפל פרוטקשן, כל הנושא של מה שזאב ציין קודם על הסכסוכים ועל העוקצים וכדומה, אני עוד מעט ארחיב על זה. היתרונות של הפלטפורמה, אז קודם כל, כמו שאמרתי, בדיקת השוק, אופציה ממש טובה לקחת 100-200 מוצרים, לראות אם זה בכלל הולך בשוק, ואם לא, לא נורא, לא קרה אסון גדול. יש מגוון מאוד רחב, כמו שאמרתי, יש לדעתי היום 100,000, קצת יותר מ-100,000 מוצרים, וכמובן כל הנושא של צמצום עלות על המלאי. וכל הנושא הזה בעצם מקל את תהליך האיתור והמיפוי של הספקים. עכשיו, זו איזשהו תמונה עולמית על ההזמנות שנעשות מכל העולם. אני יכולה להגיד לכם שמאז שהאתר נפתח, היו למעלה מ-1.5 מיליון פניות לספקים במערכת. הפלטפורמה הזו זכתה לפרסים בהונג קונג. ו-HKTDC השיקה גם מספר תוכניות לקידום הנחות, אני עוד גם ארחיב על זה קצת. העיצוב של האתר מאוד נוח, מאוד נגיש, קליל. אני גם אראה לכם את זה עוד דקה. קצת לספר לכם על ה-Loyalty Rewards.
מישהו הכיר את HKTDC כארגון ונוסע לתערוכות במערך השנה, אז הוא לא מפסיד מזה שהוא גם משתמש באתר. ברגע שקונים מהאתר, אתם יכולים לזכות בנקודות של הפלטפורמה שאחר כך ילכו לטובת כרטיסי טיסה, כל מיני הצעות למסעדות וכדומה בהונג קונג. יש לנו, יש כל מיני פרסים וכל מיני דברים, גם באתר עצמו וגם אם אתם מגיעים לתערוכה, אז אין שום סתירה בין השניים. אנחנו היום, כשתסיימו, יש פה בחוץ עמדה, יש שם קודם כל buy a guide לאתר עצמו, מאוד קליל ונוח, וגם יש שם קופונים שהבאנו במיוחד לאורחים של הכנס הזה, לתת לכם איזה פוש להתנסות, לראות אם זה בהחלט מתאים לכם. יש שם קופונים של $10, אז אפשר בהחלט לקנות מוצרים, אתה יודע, 10 מוצרים באיזשהו תחום מסוים, מה שאתם מחפשים, ובהתאם לזה, בהחלט. ככה. אז בגדול, האמת, אני חושבת שזה יהיה יותר נחמד להראות את האתר מאשר... כן? אז אתם שומעים אותי דרך אגב? אז קודם כל נכנסים לאתר של HKTDC. שזה האתר הכללי של הסופלייר. דרך אגב, למי שמעוניין, דרך האתר הזה יש פה product suppliers. אם אתם נתקלתם באיזשהו ספק שאתם רוצים לאמת אותו, זו גם דרך מצוינת לחפש. אם הוא עבד עם HKTDC בצורה כלשהי, אז הוא יופיע כאן. אם הוא היה בתערוכות, אם הוא עובד באתר, זו הזדמנות ממש טובה. לפני שאתם פונים לגורמינת, תבדקו, תראו אם יש ספק הזה שעבד עם HKTDC. עכשיו, ברגע שאתם נכנסים לאתר עצמו, אני אראה לכם, יש פה את ה-small order platform, פה. נכנסים אליו, ואז אתם בעצם נכנסים לפורטל של הקניות המקוונות, שזה האתר של ה-small orders. לפני הכל, תירשמו. גם אם אתם לא מתכוונים לרכוש משהו, אתם תקבלו איזשהם התראות לאימייל. אם יש מוצר חדש שתואם את החיפוש שלכם ואתם רוצים ישר לתקוף את זה ישר שזה חם, אז תירשמו. ממליצה לכם, נכון, הם לא מאמיסים, אבל באמת שווה למי שמחפש מוצרים מסוימים. עכשיו, תשמעו. אני סתם עכשיו זורקת דוגמאות, כי אתם יכולים לראות פה את הקטגוריות. יש פה קטגוריות מאוד מאוד רחבות. זה יכול להיות מ-electronics and telecom, lighting, gifts, houseware, stationery, jewelry אפילו, תיקים, הכל מכל. יש פה באמת מבחר מאוד גדול. מה שחשוב לי אבל כן לציין, אתם לא תראו כמויות של אלפים בכל נושא. אתם תראו כמויות אולי קצת פחותות מה שאתם נגיד הייתם רואים באליבאבא, אבל האיכות והמיומנות של הספק הוא ב-100%. זאת אומרת, לא הייתי באיכות, אני לא הייתי מגדירה את זה ככה, אבל הספק הוא ב-100%. אז יש את האופציה מפה ישר לגשת לחפש, וכמובן אפשר גם לחפש דרך הקיוורד. סתם אני אעשה חיפוש מהיר לדיסק און קי, כי עשינו החיפוש השבוע דרך המשרד, רצינו לרכוש משהו. נראה לכם איך זה נראה. זו סתם דוגמה. אז יש פה כמעט 3,000 מוצרים מכל מיני תחומים, מכל מיני יצרנים וספקים שונים. העלויות משתנות בהתאם לספק. אתם צריכים להבין שהכל הוא ממש, הספק הוא זה שמחליט על עלויות, על המשלוח. מה שכן חשוב פה זה שניתן לעשות את כל התשלום דרך האתר, וזה חשוב משתי סיבות. אחד, אתם יכולים, האתר מאובטח, יש פה את המערכת של PayPal Protection, ואני כן רוצה דקה לספר לכם על השירות הזה, כי הוא מאוד חשוב. כי אנחנו מקבלים לא מעט פניות על סכסוכים, שלא נדע על הקיצות וכדומה. אז נגיד והרע מכל קרה, והזמנתם מוצר ואתם לא מרוצים מהמוצר, יש לכם אפשרות לפנות דרך PayPal Protection to solve a dispute. כדי לפתור את הנושא דרך הספק, אם זה החזר כספי, אם זה פתרון אחר שנראה לכם, אתם לא לבד. יש פה, יש לכם מערכת הגנה. אז זה קודם, פייפל הגיעו בזה? או ש... לא, אוקיי, היה אמור להיות נציגה שדבר איתכם, אבל לא נורא.
אם יש לכם גם שאלות, בכיף אתם יכולים גם לשאול אותה אחר כך. סתם להראות לכם דוגמה, עכשיו, יש פעמים שניתן לעשות את הקנייה ישירות מהאתר, ויש פעמים שעושים את זה דרך contact supplier. ספציפית המוצר הזה ניתן לקנות, כמו שאתם אומרים, יש sample order, שזה 1 עד 4, יש small order, שזה בין 5 ל-10, 11 ל-50 או 50 ל-100, ואתם רואים שיש לו inventory של כרגע 10,000 במלאי, אז אתם יכולים ישר להזמין ולא תהיה בעיה. יש free shipping לישראל, צריך לבדוק את זה, כי זה יש כל מיני אפשרויות, אז יש כאלה אתם רוצים משהו יותר מהיר כמו FedEx, UPS, אז זה בעלות נוספת, אבל הכל ניתן לעשות דרך האתר. עכשיו, אם למשל אתם רוצים לקנות לחברה מסוימת, יש לכם איזה אירוע, אתם רוצים להזמין ללקוח שלך USB עם כיתוב של חברה כבר, אז במקום להביא את זה לארץ, לעשות את הפעולה הזו בארץ, הם יכולים כבר לעשות את זה שם בשבילכם, אז ברגע שאתם מקבלים, אתם ממש כבר מוצר מוגמר ומוכן, ובאמת המבחר הוא מאוד גדול. ניתן דרך מערכת by online, אז צריך לעשות קודם כל log in, אבל אם אני אלך ל-guest checkout, אז אתם ממלאים את הפרטים, ובטוחה שקניתם באתרים אחרים, אתם יודעים איך זה עובד, יש your shipment card, shipping and payment וסיכום המוצר. עוד חשוב לי להגיד, זה שניתן בכל מוצר, ניתן ליצור קשר עם הסאפלייר. אני רוצה להראות לכם את העמוד הזה, כי הוא מאוד מהותי. ככה נראה העמוד של יצירת קשר עם הספק. הוא מאוד ברור, הם מבינים אנגלית, הם מאוד גם, הם יודעים שאתם עובדים דרך המערכת הזאת, הם יודעים שהגעתם דרך HKTDC, אז גם התשובה תהיה בהתאם. יש לכם בקשות, אתם לא בטוחים, רוצים צבע אחר, נגמר המלאי, כל דבר, לפני שאתם קונים, תהיו איתם בקשר. עכשיו, מה עוד? גליל, אני רוצה להגיד משהו עוד נקודה בגלל זה. קודם כל, אני חושב שאפשר תמיד לשאול שאלות תוך כדי זה, זאת אומרת, זה המיין איבנט פה. עכשיו, לגבי הספק, זאת אומרת, אפשר באופן עקרוני, אם אתה רוצה ספק ואתה לא רוצה להזמין עד הקווטה שאתה זה, אתה יכול פשוט ליצור קשר עם הספק בלי כל קשר. אתם גם יכולים, למשל, הזמנתם משלוח קטן להתנסות והחלטתם, המוצר הזה אש מעולה, אני רוצה עכשיו 10,000 חתיכות לישראל. אתם תיצרו את הקשר, כבר יהיה לכם את הקשר ישירות עם הספק. ואז ממשיכים איתו מחוץ לאתר. עכשיו, אז חשוב לי להגיד גם על הנקודה הזאת, תראו, גם בתערוכות עצמן, יש עמדה, אם אתם מגיעים לתערוכות האלה, יש עמדה של ה-small order zone. יש אזור מסוים שאתם ממש יכולים לראות, יש סוג של חנות שממוקם שם, שאפשר גם לראות את המוצרים שנמכרים באתר. אני חושבת שזה גם חשוב. מה גם, הרבה מהספקים מציגים בתערוכות, אז אם אתם רוצים אחר כך להמשיך את הקשר, אתם מוזמנים גם להגיע לתערוכה ולקבוע פגישות. זאת אומרת, זה לא מתחיל כאן ומסתכם כאן, זה רק הפתיח, זה הספתח שלכם ל... כן. רציתי לשאול לגבי מוצרים שבעצם מאושרים פה בארץ, האם אפשר יהיה להיכנס לאתר ולדעת האם מוצר כזה וכזה כבר... לא. מיובא, וגם כן יש כל מיני רגולציה, במיוחד גם בנושא של תמרוקים למשל, שיש לזה כל מיני, למשל, מוצרים משם ניתן להביא, אם זה משהו נמכר באירופה או מאושר, אז לכן, האם זה הדבר מאוד חשוב, כי יכול לעזור הרבה, במיוחד שאתם נציגים שלהם פה. אני אענה על זה. האתר הזה הוא בעיקר לספקים. הוא לא קשור לתהליך היבוא פה. אתה כן יכול לעשות את זה, לשאול את הספק, האם יש לו את התקינה הנכונה? הספק זה לא המקום, זה מוצרים שנניח כבר יובאו לכאן. אז הם כבר בטח נמכרים פה, אז הם כבר מאושרים, יש להם גם מה שנקרא יבוא מקביל. אבל זה כבר מול הרשות לארץ, זה לא קשור מול הספק. לא, אני שואל... אגב, לא בכלל יבוא לארץ. יש למשל אתר שמזמינים מוצר, על המוצר עצמו ניתן צריך... לפי דעתי, זה יכול להיות ערך מוסף מאוד גבוה
שיודעים אותו מוצר כבר נמכר פה בארץ ומאושר על ידי כל הגורמים. כלומר, אם זה תמרוקים למשל, אתה אומר יש מוצרים שלא מאשרים להכניס לארץ, אתה לא יכול להביא משם. הוא מתכוון למכונת קנים למשל. כן. או מכון תקנים מוצרים כאלה שגם נבדקו, או ששם מאושרים על ידי... זה הערך מאוד גדול לאתר שאתם מייצגים, ובמיוחד אתם פה מארץ. זה שיש אתר, ניתן להזמין וזה, אין בעיה בשום אתר, אפשר להזמין איזה כמות שאתה רוצה. אני בשביל זה רציתי לדעת מה הערך המוסף הגדול כאן לעומת אתרים אחרים. אני למשל לגבי הליבה, ואני יודע שיש הרבה כאלה שמתחזים ורמאים שם מלא. ופה הערך. זה, לא, בסדר, זה מה שאני רוצה להגיד. פה זה אני מבין, כן? אבל צריך ערך גבוה יותר, במיוחד שאתם נציגים, לעבוד על הנושא הזה, שזה לפי דעתי, זה יהיה אתר שישתמשו בו הרבה, הם יודעים מוצרים האלה שכבר נמכרים ומושרים מבחינת מכון קרנית. אתה נכנס לאתר בעצם הונג קונג. קודם כל, תשמע, אנחנו נבדוק את זה, כי אני חושב שזה, אם אנחנו נוכל לתת מידע כזה ונוסיף שהמוצר אושר על ידי מכון התקנים, קודם כל זה הצעה נהדרת, אנחנו נבדוק את זה. אנחנו גם לומדים תוך כדי תנועה. בוא נגיד שאתה שואל כרגע מבחינתנו, אני חושב שזה נאמר, גם זה, גם גלי, גם אמרתי את זה קודם, זה הנושא שלא יהיה לך פה טפו טפו, הקיצות. או מוצר שהוא, אנחנו למדנו בשלוש שנים, החבר'ה ל-HKTDC הם פדנטים על כל צעד ושמיים. בלי קשר, אנחנו נבדוק את הנושא הזה. כי אם אנחנו נוכל להוסיף שהמוצר אושר על ידי מכון התקנים או זה, אז אני, הלוואי ונוכל. אם אפשר, אנחנו נשמח להוסיף. מאוד גבוה, והשתמשו בזה הרבה מאוד. זה רעיון מצוין. יחד עם זאת, אני חייבת להגיד רק משפט אחד. תראו, זה אתר שמספק לכל העולם. זה לא אתר שממוקד רק על היבואן הישראלי. אז אני משערת שלא כל המדינות בעולם יבדקו מה האישור בכל מדינה. יש פה אחריות גם של הספק עצמו וגם של היבואן עצמו. אנחנו בעצם המערכת שמחברת את אולי לא היית מגיע למוצרים האלו דרך אחרת, או לספק הזה בצורה אחרת. למשל, אני מכיר את זה, ואני מניח שעוד הרבה כאלה שהגיעו ונכנסו לאתר לעשות את זה. אבל ניתן לדעת מוצרים שנכנסו לארץ, ניתן לעשות, מישהו צריך הרי לעבוד על זה. זה אף אחד לא יעשה, לעבוד על זה של מוצרים שנכנסו ואושרו ומאושרים למכירה. אבל אתה לא יודע את זה, זה חוקים אחרים. כן, זה מה שאני מציע. מי שמקבל אישור זה היבואן ממכון התקנים. אנחנו לא יכולים על כל דבר לתת מכון התקנים. אבל אם המוצר כבר שווק, שווה לכתוב, המוצר שווק ומאושר. העובדה שהמוצר הזה מופיע תחת הספק המסוים הזה כמידע הזה שהוא היצרן? תראו, הרבה פעמים הספקים מקימים מצרד בהונג קונג, המפעלים עצמם בסין. או בהונג קונג. השאלה אם כל אחד יכול לרשום מוצר, לעבור בדיקה שהוא אכן ספק אמין, אבל יכול להיות שהוא קונה את זה בכלל מהשכן שלו. לא, אבל בוא תשמע, אני לא יודע לתת לך על זה תשובה. אני רק יודע מכל מה שאנחנו למדנו ש-HKTDC לא יעלו מוצר שהם לא בדקו בחיתוליו. אבל את התמחור אולי הם לא בודקים מן הסתם. זאת אומרת, לא, את הפרייסינג הם לא בודקים, אבל מה שכן, אולי אם תראי לו את הפרטים על הספק, שם אתה יכול לראות. אז מה שקורה, אם, לא, יש שם את ה... את ה-BDI ואת ה... עושים ספק כלשהו, כן. אתה תראה, אז מה שהם נותנים, הם עושים, יש שם איזה כמה דוחות, כמה סוגים של זה, זה או ש-HKTDC בעצם מכיר אותו והוא אומר, זה ספלייר שאני מכיר, הוא גם מציג בתערוכות שלי וכדומה, ואז הוא נותן לך איזשהו פרופיל של הספק, או שהוא נותן לך גם גישה לכמה דוחות אחרים, גלי, יכולה להראות... גם אם הם יצרנים, אז הם מייצרים חלק מהדברים אחרים. לגבי השאלה אם הטריידר או ספק, אני חושב שאפשר לראות את זה בתוך הפרופיל שלו. ואם לא, אתה גם יכול גם לשאול, אתה יכול גם לתת קונטקטים ולהגיד לו, את הטריידר או ספק. זו נקודה מאוד חשובה אפרופו, שכאשר רוצים להתקדם, אתה יודע, אם זה 5 יחידות זה בסדר, אבל אם אתה רוצה להתקדם, אנחנו נדבר על זה, אחר כך עורך הדין שוש רבינוביץ, תדבר גם על הנושא הזה של ההתקשרות מול ספקים לעומת... ותמיד גם אתם יכולים לפנות אלינו, כי אנחנו יכולים לדבר עם HKTDC, אנחנו מייצגים אותם. יש בקשה ספציפית, יש כאן מישהו שרוצה להיות כמות X, אנחנו מעוניינים לעשות בדיקה, כי יש לו שאלה לגבי... תשמע, בשביל זה אנחנו... וזה שגם אתם עושים? כן, כן. אתם ממשיכים עליו? מה יוצא לך? דן מה יוצא?
תשמע, אנחנו מייצגים, לא יוצא לנו כלום קודם כל, שאתה תהיה הפי, אנחנו מייצגים אותם. גם הגוף עצמו, הוא לא סוחר, הגוף עצמו הוא לא מתווך שהוא גוזר קופון. הוא נותן שירות, זה התפקיד שלו. בעצם כל היצרנים והספגים, הם משלמים לגוף כמו HKTDC, כדי שייצג אותם, ישמור עליהם. קדם להם את הייצור וכדומה. לא שאם אתה תקנה ב-10,000 או ב-1,000, אז אני... לי זה לא משלם. מה הסנקציה על הספק? אם הוא חורג או עושה פעילות אסורה מבחינתם, זאת אומרת, אם הוא מרמה לקוחות... איך הם מענישים אותו? כן, כי אני דיברתי, שבתי כמו נציג בכיר לתמונה שישום, והוא ספר לי שיש רגולציה מאוד מאוד ענפה עכשיו, גם בתוך סין, לטפל בבעיות האלה, ולמשל, שואלים הוא שינות ייצוא לחלק מה... לראה לי שיש בעיה שנמצאו אותה כחמורה. שאלה אם האתר הזה מטפל בדברים האלה, או שהוא בא כשהוא... בתלונה, אתה יודע שאת השיטות הסיניות לשלוח לאפריקה, לעבודות בכבישים שחורים. זה לא מקרה טוב, אבל בוא נגיד שאם יש תלונה על איזה ספק מסוים, קודם כל לא עף בשנייה, ויש להם בטח מערכת נורא ברורה, שתפריד בין סין ל-HKTDC. הונג קונג, הם מבדלים את עצמם. HKTDC כגוף, היא מבדלת את עצמם מגופים אחרים סינים. זה התפקיד שלה. היא רוצה... שהפלטפורמה שלה תהיה האמינה ביותר, היא משתדלת, אני לא יכול להגיד לך את זה ב-100% שהיא מצליחה, אבל אם יש ספק שהקץ או נתן מוצר לא טוב ויש תלונות, אני אתן לעצמי שקודם כל הם יוצאים אותו, דבר שאם יש להם שיטות ענישה או משהו כזה, אני לא יודע. אני אתן לפרף להוסיף מהניסיון שלי ומהתערוכות דווקא שביקרתי באונקור, כאשר יש איזשהו פעילות שהיא לא ברורה, יבואן שהגיע שהוא מתחזה, שהוא לא... הם רואים את זה בעין מאוד חמורה, והם גם יכולים לחסום כניסה של אותו ספק או אותו יבואן לתערוכה בשנה הבאה, וגם הם יפו אותו מאתר, בצורה מאוד פשוטה. אבל ליבואן עצמו, ומה שמעניין, שאם נגיד קרה אסון ובאמת זה מישהו, יש לך פה את האפשרות דרך האתר, כן לפתור את הנושא הזה, ואתה לא לבד, אם יש איזה נושא, באמת, קודם כל תעדכנו אותנו, כי אנחנו, יש לנו קשר ישיר ל-HKTDC. אבל מעל הכל, יש לכם את ה-PayPal Protection, השירות הזה שמקנה לכם את ה... חלק מהספקים מבקשים, אחרי שהוא עושים גם PayPal, להוריד את ה-PayPal ולהעביר ישירות. אז הנקודה הזו, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אנחנו מאוד ממליצים, בפעם הראשונה, לא לצאת מהאתר, את הקנייה לעשות מתוך האתר, זה מאוד חשוב, כי זה בדיוק למנוע את המצב הזה. אז... ובגדול מה שמעניין את הלקוחות של תמיד זה המחיר. בפרט כמובן במוצרים קטנים שאולי הבנפיט אצלכם זה במוצרים גדולים ועיקרים. איך אתם למול אליבאבא וכאלה? מישהו עושה איזו השוואה? תמיד אתם רוצים להגיע איתי בשורה התחתונה למחיר הכי נמוך, בפרט במוצרים הקטנים. תראה, אני חושב, אני אגיד לך, תראה, בטוח כשאתה מזמין בכמויות יותר קטנות, הם לא יהיו במחיר שאתה מזמין ב-10,000 או במיליון יחידים. מובן לי. זה ברור. זה בהחלט, השאלה בכמה אחוזים. כן, ברור שיהיה הבדל מאוד גדול. אז מלכתחילה, אתה יודע שהאתר הזה יהיה טיפה יותר קר בגלל שהוא מיועד לכמויות הקטנות. גם אם אתה מזמין את הכמות ההתחלתית של 0 עד 5 כסאמפל אורדר, זה יהיה יותר יקר מנגיד 100 עד 1,000. המחיר ירד. עכשיו, אם זה יותר זול מאליבאבא, אני לא אגיד לך, אני לא יודעת ואני לא, אף אחד לא עשה את ההשוואה. אבל יחד עם זאת, אנחנו עוד פעם אומרים, אנחנו לא יודעים מי האנשים באליבאבא, אני גם לא מתיימרת להשתוות לאליבאבא, אבל הגוף הזה, אם אתה עובד דרך הגוף הזה, אז יש לך פשוט את הנחת והשקט הנפשי, שאולי שילמת עוד חצי דולר יותר או דולר יותר, אבל לא יהיו לך בעיות. הוא יותר, קודם כל, זה נכון, ומעבר זה שהוא יותר אוריינטציה עסקית, small office, home office, יבואנים קטנים. חבר'ה, אם יש יבואן גדול, הוא לא יעשה את זה דרך הפעם, נכון? גש, עיסה, יביא, אני אתאר לעצמי, אבל יש לאתר הזה תפקיד מאוד מדויק, לכן אני לא חושב שיש מה להשוות אותו, ואתה יודע מה, אני בטוח שאני לא עברו את הזאת. ירון, בחברת תידן, אנחנו חברה שנותנת שירות דומה, אבל עסקאות גדולות, של 10,000 דולר בצפון, אז זה לא הרעיון דומה. אני רציתי לדעת, איפה ההבדל בין זה לבין המוצר של אליבאבא טרייד, הטרייד אשורנס של אליבאבא? זה בעצם דומה? הפייפל פרוטקשן?
ויש לנו לזכור דרככם בעסקאות קטנות, זה דומה לאליבאבא טרייד אשורנס או שיש הבדלים? אני לא מכירה את הטרייד אשורנס, אז אני לא רוצה סתם לענות, אבל אני מבינה שזה בעצם ההגנה על הצרכן או היבואן במקרה הזה. אז ה-PayPal Protection זה הדומה בעצם. במקרה הזה שוב, בגלל שמדובר בכמויות בעסקאות פחות גדולות, פחות, אז גם ל-PayPal Protection הוא יותר קל לסדר. המקסימום שאפשר לשלם פה זה עד $10,000 בהזמנה, המקסימום. הבנתי. כלומר, זה דומה לאליבאבא טרייד אשורנס, פשוט עם התו תקן של HKTDC, שהוא תו מאוד גבוה, כי אנחנו מכירים מצוין את HKTDC, זו חברה, זה אקסטראורדינר. אז זה בעצם ההבדל. וגם את אותם ספקים שאתה מוצא פה, הרבה פעמים, או ברוב המקרים, אתה תמצא אותם גם בתערוכות. ככה שאם באמת הלך לכם והמוצר הזה, אתם רוצים לראות עוד מוצרים שלו, אז תגיעו לתערוכה, תכירו את הספק, ותעשו הזמנות גם במיליון. אני מעריך גם עוד משהו, אליבאבא שזה מהפכה, זה דבר פנטסטי, אני לא יכול להגיד שום דבר רע. אני חושב ש-HKTDC זה סוג של בניית מערכת יחסים. לא משנה את היבואן קטן, גדול, אגב יצואנים גם כן, יש להם קשר מצוין ל-HKTDC. הקשר, סוג של חתונה נקרא לזה, שזה יכול להתחיל באתר, ואחרי זה יכול להיות תערוכה כזו או אחרת פיזית, זה יכול להיות בכנס, ביריד, זה יכול להיות ביצירת אינגייג'מנט, שאתה אומר, אני יבואן שמתעניין בתחום מסוים. תחשבו, אפרופו הפרויקט הגדול שדיברנו עליו, הבלט אנד רוד, תחשבו על חברות שעוסקים באנרגיה ירוקה, שעוסקים בכל הנושא של טיפול בשפחים, טיפול במים, בתקשורת, כל הסטארט-אפים. שנה שעברה נשלחו 11 סטארט-אפים בנושא סייבר ופינטק לתערוכת הפייננשל המרכזית של הונג קונג, ופשוט התחברו לגופים הפיננסיים ש-HKTDC הביאו אליהם. זו רק דוגמה. כלומר, אתה יכול להחליט שדרך הקשר, אם אתה happy לגבי מה שאתה מקבל, אתה יכול להגיד, וואלה, שווה לי לנסוע. ואתה מקבל מראש רשימה של איזה אנשים אתה יכול לפגוש כדי להרחיב את הפעילות ואת העסקים שלך. לכן אני אומר, זה לא איזה קנייה ספורדית, אני רוצה עכשיו לחפש איק זה, אלא אני בונה פה משהו מעבר לזה. ובזה אנחנו בטוחים. אני חושב שאתה מצטנע, אז תן לי לספר בשבח שלכם, כי אנחנו עוסקים בתחום הזה. HKTDC כן יותר רצותי מאיך ש... מאליבאבא. תודה רבה. אנחנו אף פעם לא נפגשנו. אני גם אוסיף ואומר, לפחות דברי קרוב, אם אתם כן מחכים שאתם מעוניינים לנסוע גם בפעם הראשונה לאחת התערוכות, אז אני באמת ממליצה לכם, יש את הכרטיס ביקור שלי בחוץ, תיצרו איתי קשר קודם, אני הרבה פעמים יכולה לעזור לכם במלון וכל מיני היבטים שלא חשבתם על. בקיצר, אם אתם נוסעים להונג קונג, תדברו איתי קודם. רצוי בהחלט. חבר'ה, עוד שאלות. כן, בבקשה. הם מבחינת האתר, או דרך האתר, אפשר לקבל שירותי סרפ פארטי, זאת אומרת שכאילו מוצרים שאנחנו נותנים, הם בעצם שולחים את זה ללקוח, שאפילו לא פה בארץ, במקום אחר, עם מסמכים שלנו. ושאלה נוספת, האם דרכם אפשר לעשות גם מבדקים לציוד, מבדקים טכניים, כמו למשל רכיבים אלקטרוניים, שצריך לעשות איזושהי מעבדה, שצריך לבוא, הם לא אחרים, צריך הכל יש מישהו מימן, ויכול להיות, זה כמו שאלה שמישהו ששאל, האם אותו אחד שמוכר הוא רק משווק, או הוא היצרן פיזי של המוצר, כי לפעמים כאלה קונים מכל מיני, איזה, השאלה אם אפשר לעשות בדיקות למעבדה שמוצאים למעבדה, בדיקה פיזית-טכנית של המוצרים. לא. אין לי מושג, אומרים לא, לא, אבל מה שאני כן יכול, אתה תשלח לנו מייל עם השאלות, אנחנו נעביר את זה לחבר'ה ב-TDC ונקבל תשובות מאוד מדויקות. ולגבי דרופשימנט, מה שאתה עושה, אתה פשוט את האתר נמצא, אם אתה תראה, ברגע שאתה נכנס לספק, יש לך שם כל מיני דברים, יש לך תשלום, תודה, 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 אחד מהם זה הלוגיסטיקה, והוא נותן לך לבחור בין סוגים שונים של משלחים, ושם אתה פשוט גם יכול לבחור לאן אתה רוצה שזה יגיע. זאת אומרת, לצורך העניין,
לצורך העניין אתה לא חייב שזה יגיע לכתובת שלך. לא, כי בטעם המיקרון אפשר לעשות את השילוח לאיזושהי מעבדה שסוגרים לפני זה, עושים בדיקה. אני לא חושב ש... לא, אני לא חושב שעד כדי... לא, זה לא נראה לי בכדי. לא, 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 זה שולחים, זה לפעול היסטורי. ספק שם, זה כמו... עוד שאלות? כן. מה לגבי זמן המשלוחים? איך התשובה הזו מהירה? ככה, אם תראה, פרוססים טיים 7 ימים, תלוי באיזה שיפמנט אתה בוחר, אם אתה בוחר במשהו שלוקח 12, אז זה 12 פלוס ה-7, ואם זה FedEx או UPS, שזה, אתה יודע, יום-יומיים, אז יהיה 7 פלוס ה-3 ימים. לכל מוצא... כתוב בין 50 עד 500, את המחיר ואת הזמן. והפרוססים טיים. כתוב לך... לגבי כל העולם? שנייה רגע, סליחה, מה אתה אומר? סליחה, זמן משלוח זה לגבי כל העולם או רק לארץ? לא, זה לכל העולם, כי הפרוסס, זהו, אך בזמן הכנה זה 7 ימים, ואז השיפמנט תלוי במיקום הגיאוגרפי ותלוי באיזה סוג משלוח בחרת. כן, לא, אבל יש כל מיני אפשרויות. כן, נכון. עכשיו, דרך אגב, יש כאלו, וטוב שראיתי, כי אני לא, יש כאלו שאתם תראו שלא מופיע לישראל עדיין, קורה, אפשר אבל עדיין למצוא קשר עם הספק ולראות אם כן, בכל זאת, ניתן לשלוח לישראל. זה לא נגמר בזה שכתוב אסור, יש תהיו בקשר עם הספק עצמו. מה בנוגע למכס, כשקוראים על המכס, כל הדברים האלה, באמזון מקבלים מחיר סופי? אני חושבת שזה תלוי מוצר. לא, קודם כל זה תלוי מוצר, זה תלוי כמות. אני לא מתיימרת להבין את ה... יש לנו פה הרצאה של שוקי שטיינברג, תכף מומחה בתחום הלוגיסטיקה, ויבוא ויתפל בנושא. בסדר, הוא ידבר. אתה רוצה לשאול משהו? אוקיי, אז חבר'ה, באמת, תהיו איתנו בקשר. אם יש שאלות אחר כך, אימיילים, טלפון, אנחנו זמינים ו... וכמו שאמרתי, יש גם חוברת הדרכה בחוץ וקופון, אז בכיף. תודה, גלי. תודה רבה. תודה, גלי.